אנחנו עובדים בפתחו של צ'יינה בסט, מסעדה שמוכרת, למי שמוכרת, בזכות הוולקנו והסושים והבופה המדהים בשעת הצהריים. נתחיל בבדיחה. שני ישראלים נכנסים למסעדה סינית, עם שף יפני ומקסיקני, שתי רוסיות, מקסיקנית ואוכל בופה אמריקאי. תיעוד מעניין. טוב, אנחנו יושבים בסושי, צ'יינה בסט בבולטימור. אני לא רוצה לדבר בקול רע מדי. אנחנו יושבים בסושי והתגלתה תמונה מדהימה של שמאל, שמאל. אני מחכה לוולקנו, אני רוצה לראות אם הוא ישן עד שהוולקנו יגיע. המשך יבוא. טוב, הוא התחיל. זה חזק. רגע, תלם. תלם. תתחיל חדש. אבל עדיין זה רצוף, זה לא סוף. לא, אני רוצה שתתחיל מההתחלה שלי. טוב, הוא התחיל לנחור. עדיין מחכים לוולקן. טוב, הוולקן הוא הגיע. הוא עדיין ישן. And everything's done so far. וואו. טוב, לכל מי שלא זוכר ומכיר מה זה וולקנו, זה הסושי הכי טעים שיש. אז אפילו כשיש גלידה מוכנה והכל, הקינוח שיהיה וולקנו. בדרך אגב, הוא עדיין יושב.冇啦，no，要2條，2條半得啦。